יהיה מעבר חד מאוד. בהחלט, מחקרים כן. חדשים בנושא הורמונים, הורמונים נשיים, האם יש יתרון בטיפול הורמונלי בנשים? זה נושא שמסעיר אותי, ואת השאלה המדעית, כן? כן, כוכבים לכוכבות. כן, שלום לדוקטור עופר כספי, מנהל המחלקה לרפואה משלימה בית החולים בלינסון. מה הסיפור של ההורמונים? התחלואה של נשים מפגרת אחר תחלואת הגברים. מסתכלים על פיזור המחלות לאורך השנים, נשים מקבלות את המחלות, התקפי לב, אירועים של כלי דם, או אירועים מוחיים וכן הלאה, כעשור ויותר, באיחור לעומת גברים. נו, בצורה. אז אמרו, רגע. תגיד תודה רבה. ישבו החכמים הרפואיים, לא כמו החכמים האסטרונומיים, ואמרו, רגע, מה יכול להיות קשור פה? אמרו, זה כנראה קשור לפרופיל ההורמונלי. כי בערך בממוצע סביב גיל 52-54 בישראל, נשים מגיעות לחידלון וסת. ולכן אולי זה קשור לזה. ובאמת, במהלך שנות ה-90 ו-2000, היו שני מחקרים ענקיים, אחד נקרא WHI והשני הרס. שני המחקרים האלה שאלו את השאלה הבאה, אם ניתן לנשים טיפול הורמונלי חלופי, לאורך שנים, האם נוכל לשמר את נעוריהן, so to speak, ולמנוע מחלות. אם כך, המחקרים האלה לא שאלו את השאלה האם זה יכול להקל על גלי חום ועל תסמינים אחרים של גיל המעבר, אלא האם זה יכול להחזיר את המצב לקדמת דנא, קרי שלא יהיו מחלות, לא יהיה אוסטופורוז, לא יהיו מחלות לב, כלי דם, שבץ מוחי, אירועים מוחיים והכל בהזרקה וסרטן. של הורמונים? לא הזרקה, נטילת הרחפה, okay. הכי פשוטה שיש. שני המחקרים האלה הסתיימו טרם זמנם, אחד אחרי 5.2 שנים אחרי... וכי למה? ולמה? היו בהם בסך הכל כ-27,000 נשים, בין גילי 60 ל-69, כלומר טיפה יותר מבוגרות. ומצאו עלייה, אני מדגיש, מצאו עלייה בתחלואה במקום ירידה בתחלואה. הייתה עלייה בתחלואה של כל אחת מהמחלות שציינתי קודם, למעט שברים אוסטיאופורוטיים. ברור לחלוטין שנשים שלוקחות טיפול הורמונלי חלופי, מסת העצם שלהם יותר חזקה. אבל זה לא עוזר להם אם מקבלות התקף לב בגלל זה. אז במחקר החדש בדיוק, במחקר החדש, שהתפרסם ממש לפני שבוע, אחד נתונים חשובים, אלנס אוף אינטרנל מנסן, שאלו את השאלה במעקב של 11 שנים, כלומר מעקב ארוך דבר, אחרי שהם הפסיקו מה קרה לאותם נשים, והתוצאות הן כאלו. אנחנו נוהגים לתת טיפול הורמונלי חלופי באסטרוגן ופרוגסטרון למי שיש להן רחם, ולמי שאין רחם אך ורק באסטרוגן. ומצאו שבקבוצה שקיבלה אסטרוגן ופרוגסטרון ביחד, הייתה עלייה בתחלואה של מחלות לב, כלי דם, שבץ מוחי, פקקת ורידים, תסחיף ריאתי, מחלות כיס נרע. בשאר מרים בשם, בוא נקצר. וסרטן, וסרטן, כולל סרטן שד. אבל הייתה ירידה בשברים אוסטיאופורוטיים, ובקבוצה השנייה שקיבלה רק אסטרוגן, הייתה ירידה בשכיחות שברים וירידה בסרטן השד, אבל עלייה בכל השאר. מכאן מה המסר לציבור? במשפט פשוט קצר לעניין. טיפול הורמונלי חלופי לגיטימי, אבל הוא לגיטימי לתקופה קצרה ולטיפול בתסמינים, תסמיני גיל המעבר, קרי לאיכות החיים. אם הכוונה היא לקחת את זה כהורמון הנעורים או לשמר בריאות לאורך זמן, לא ולא. ולגברים, טסטוסטרון, שיש מידה רבה של אנשים שלוקחים את זה בגילאים 50 ומעלה? יש באמת איזשהו טרנד שאומר על גיל המעבר של הגברים, אבל הדבר הזה הוא לא בקונצנזוס, ואין היום קווים מנחים ברורים שאומרים שכדאי לעשות סקר וכדאי לטפל, למרות שאנחנו יודעים היום במי לטפל כדי להעלות את רמות הטסטוסטרון. בפינה הזאת שמוקדשת לנשים, אנחנו אומרים... אז מה, אתם שוב פעם, מקפחת גם מתים יותר מוקדם, גם סובלים משברים, כי אנחנו לא לוקחים אסטרוגן. תשמע, וגם אתה לא רוצה. דווקא לגברים יש פחות שברים אוסטיאופורוטיים, כי מסת העצם שלנו יותר חזקה. נו, תודה לאחר. לפחות הרווחנו במקום מסוים. וגם אנחנו אוכלים את כל הזעם של ההורמונים. והכי חשוב, היום יום כדור הארץ הבינלאומי, ולפני שבוע היה יום האישון, חשוב לזכור שאישון גורם לאוסטיאופורוזיס. ועם כל הזיהומים והדברים האחרים, כך שבנוסף לטיפול הורמונלי יש אורחות חיים בריאים שחשוב לאמץ. דוקטור עופר כספי, תודה רבה לך.